אז מה איתך בחג? עוד פעם? עוד פעם נואבה? עוד פעם השטויות שלך? די, לא יפה. אמא, דודים, משפחה, יאללה, חלס. חוגים את הבננל, כל פעם תעשו את הבלגן הזה. אין לי כוח. אני לא נשארת לבד בחג הזה. תגיע. 23, חוגים את הבננל אצל דודה. תרצה או לא תרצה? נואבה.